המאורעות הנוראים שקרו בשבועות האחרונים, בחודשיים האחרונים, כאב גדול מאוד לעם ישראל. אין צורך להעריך בגודל הרשעות והאכזריות של הדברים, שבוודאי זה לא בני אדם, זה לא גדר אנושי מה שנעשה פה. אבל אנחנו כאנשים מאמינים שמחוברים עם האמונה, מחוברים עם התורה, יש לנו עוד מימד, עוד היבט של הסתכלות על הדברים האלה, שגם את זה אנחנו צריכים להשתתף בתוך ההסתכלות שלנו וההרגשה של כל מה שעובר עלינו. כתוב, זה היסוד של הדברים, כתוב בגמרא ובמפרשי הגמרא, בספרי המקובלים ועוד, בהרבה מאוד ספרים כתובים. כאשר יהודי נהרג על ידי גוי בגלל שהוא יהודי, זאת אומרת שגוי הרג יהודי בגלל שהוא יהודי, זה נקרא בלשון הגמרא הרוגי מלכות, ומה שאנחנו בדרך כלל רגילים לקרוא לזה, שהנהרגים על קידוש השם. צריך לדעת שאומנם אנחנו מקווים שיותר אף אדם לא יהרג ולא יהיה לנו שום צרות, הקדוש ברוך הוא יאמר די לצרותינו, אבל על כל פנים, על כל המאורעות, אמת שהם מזעזעים ברמה נוראית. אבל צריך לדעת, כל אלה שמתו בכל המאורעות האחרונים, כולל החיילים שנלחמים ושומרים על עם ישראל, כולם נקראים נהרגים על קדושת השם, וכתוב בספרים הקדושים, אין לשער גודל מעלתם של מי שזוכה למות על קידוש השם. בגמרא כתוב, בגמרא במסכת פסחים כתוב, שאחד החכמים, רבי יוסף, אמר, אני שמעתי בת קול אומרת, אין בריאה יכולה לעמוד במחיצתם של אלה שנהרגים על קדושת השם. אנחנו אומרים את היסוד הזה, הכאב גדול מאוד, בפרט של הקרובים ושל המשפחות וכן הלאה, והקדוש ברוך הוא ינחם את כל עם ישראל. אבל להכניס בתוך ההסתכלות שלנו גם את המימד הזה, שזה ההתחברות לחבר את כל המאורעות עם התורה ועם האמונה, לדעת שכל אלה שנהרגו במאורעות האחרונים, יש להם דין של מתו על קדושת השם, ואין לשער את גודל הזכות וגודל המעלה שלהם שזכו לבחינה הזאת. תירשמו לערוץ של הרב ויישארו מעודכנים.